פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשמתי התקשר אליי, ידעתי שהוא זקוק לטובה. ככה זה איתו כבר שנים. מתי אף פעם לא מתקשר רק כדי סתם לשאול מה נשמע, וזה למרות שאנחנו חברים טובים. למה? כי מתי הוא מסוג האנשים שתמיד חושבים על אחרים, וידוע שמי שחושב על אחרים עסוק בעיקר בלעזור להם, ובגלל שמתי עסוק בלעזור לאחרים, אם הוא כבר מתקשר כדי לבקש טובה, זה אף פעם לא בשביל עצמו, ועם אנשים נדירים כאלה, מאוד כדאי לשמור על קשר, גם אם הם מתקשרים רק כדי לבקש טובה. יש לי חבר, סיפר לי מתי בטלפון, קוראים לו יהודה. הוא בחור רציני עם המון מרץ, רק שבשונה מבעלי מרץ אחרים, שמשתמשים במרץ שלהם כדי לעזור לעצמם, לסדר לעצמם את החיים, יהודה משתמש במרץ שלו כדי לעזור לאחרים, לסדר לעצמם את החיים. ולכן יהודה הקים ארגון חסד שמעמיד אנשים על הרגליים. בקיצור, צדיק אהרון. אני מתקשר כי אתמול פגשתי אותו, והפנים שלו היו באדמה. כששאלתי מה קרה, חשבתי שהוא תקוע עם עוד איזה סיפור של חסד שמחפש פתרון, ולמרות שצדקתי, טעיתי. צדקתי כי הוא באמת היה תקוע. אז למה טעיתי? כי זה לא היה סיפור של חסד עם אחרים. זה היה סיפור של עצמו. הוא סיפר לי, אהרון, שהבית שלו עומד להתפרק, ושהוא חושב להתגרש, למרות שלו ולאשתו יש 5 ילדים, אז מיד חשבתי עליך והצעתי לו לפגוש אותך מחר בבוקר. מה מחר? אמרתי לו. מחר בבוקר אני מלמד מתי, ואחרי צהריים אני נוסע להרצאה בצפון, אז איך אתה מבטיח לאנשים דברים בלי לשאול אותי? אין ברירה, אהרון, ככה אמר לי מתי, זה דחוף מאוד. הבן אדם עומד להתגרש, תמצא זמן. בסדר, עניתי לו. שיבוא מחר, מצאתי זמן. איך מצאתי, אתם שואלים? אחר כך אספר לכם. בקיצור, למחרת, יהודה הגיע אליי וסיפר שהוא הקים מעצמה של חסד, ושהוא עסוק בהכל חוץ מבעצמו, ושאשתו ממש לא בעניין, ושהיא כל הזמן מתלוננת, ושהוא לא מבין איך אפשר להתעלם מצרות של אחרים ולחשוב רק על עצמך, ושהוא הגיע למסקנה שאם זה היא או המסכנים, הוא מעדיף את המסכנים. אתה צודק, אמרתי לו, גם אני בעד המסכנים. לכן, אפילו לשיטתך, אסור לך להתגרש. למה? כי אם תתגרש, אשתך והילדים שלך הרי יצטרפו לרשימת המסכנים, ואתה הרי כבר הוכחת שאתה תמיד תעדיף את המסכנים, ואז אתה תרוץ לעזור להם, כי הם יהיו מסכנים, וכל אחד יודע שגם כשעוזרים למסכנים, אנחנו תמיד נוטים להעדיף מסכנים שאנחנו מכירים, ולכן בגלל שאתה מכיר את אשתך והילדים שלך, תצטרך לעזור להם. אז למה שלא תעזור להם עכשיו, כדי שלא יהיו מסכנים ואז תעזור להם? יכול להיות שאתה צודק, אהרון, אמר לי יהודה, אבל זה רק על הנייר. במציאות זה הרבה יותר מורכב ממה שאתה מצייר את זה. תגיד אתה, אהרון, איך אני יכול לחיות עם אישה שלא שמחה בי, שמזלזלת בי ובכל מה שאני עושה, שמחפשת את הפגמים שלי בנרות ותולה אותם לייבוש תמיד ברגעים הכי מעצבנים? תבין, אהרון, אין לי פרטנר, אין לי דלק. וכשלי אין דלק, אהרון, להרבה אנשים אין מה לאכול. אז איך אני יכול להישאר איתה? וחוץ מזה תסביר לי אתה. מה? היא לא רואה את מה שאני עושה. היא לא מבינה שחסד זה חשוב. היא הרי גדלה על זה, אז איך היא מסוגלת לזלזל בכל מה שאני עושה? מה זה האגואיזם הזה? זה באמת לא נעים, אמרתי לו, אבל בתור מומחה למסכנים, אין לי ספק שאתה יודע להרגיש את מה שהמסכנים מרגישים. וזו מתנה עצומה שלא כל אחד זוכה ליהודה, שהרי רק מי שזוכה להרגיש את מה שאחרים מרגישים, גם מסוגל לעשות את מה שאתה עושה, ולכן איתך אני רוצה לעשות עסקים. יהודה, חשבת פעם כמה אנרגיה האנושות השקיעה לאורך ההיסטוריה בשביל להביא שלום לעולם? ניסית פעם לכמת את הזמן שהשקיעו יועצי נישואין ומשכיני שלום רק כדי להטיל שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו? זה הרי בלתי נתפס. אז אולי תסביר לי אתה, איך זה למרות כל ההשקעה עדיין אין שלום? מה, אנשים לא מבינים שאם יהיה שלום יהיה הרבה יותר טוב? בני זוג לא מבינים את זה? הם הרי יודעים את זה יותר טוב מכולם. תגיד אתה, מי מכיר בחשיבות השלום יותר? מי שגר בשוויץ או מי שגר במזרח התיכון? אז איך זה שלמרות שבני זוג מסוכסכים מכירים יותר מכולם בחשיבות השלום, למרות זאת הם לא משיגים אותו?
פשוט מאוד. כי למרות שהם באמת רוצים שלום, הם לא יודעים איך להביא אותו. זה הכל. יש להם מכונית, יש להם גם מנוע, רק שאין להם מפתחות. למה אין להם? כי הם לא קראו את פרשת השבוע. פרשת שופטים, משה רבנו מצווה את בני ישראל להעמיד להם שופטים ושוטרים, שנאמר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוהיך נותן לך, ושפטו את העם משפט צדק, לא תטה משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. נראה לך הגיוני, יהודה? צריך לצוות על שופטים שישפטו בצדק, צריך להזהיר שופטים לא לקחת שוחד. מה, הם לא יודעים שהשוחד מעבר עיני חכמים? אם יודעים ובכל זאת הם לוקחים, אז מה זה יעזור שמשה יזהיר אותם? והתשובה פשוטה. בפסוקים האלה משה רבנו מלמד את בני ישראל לא רק שצריך לשפוט בצדק, אלא בעיקר איך זוכים לזה. לא רק שאסור לקחת שוחד, אלא בעיקר איך ניצולים ממנו. בפסוקים האלה משה רבנו מלמד את בני ישראל שכדי לזכות לשלום לא מספיק לרצות אותו, צריך לעשות אותו. איך? על כך עונה רבי יעקב יוסף מפולנה בספרו תולדות יעקב יוסף, בשם החסיד יעבץ, וכך הוא כותב. שזהו כלל גדול להתמדת השלום והאהבה בין אנשים. וזה כי רוב הקטטות שנופלות בין בני האדם הם בסיבת שפוט האדם משפט אחד לעצמו ומשפט אחד לזולתו. לכן הזהיר שיהיה דעתך ונפשך תחת נפשו, כותב היעבץ. וזהו שאמר, שופטים ושוטרים תיתן לך, כותב בעל התולדות, רוצה לומר, אותו משפט שהיית רוצה על חברך, אותו המשפט שפוט לעצמך, ותיתן לך זה השופט שישפוט אותך כמו זולתך, ואז כל אחד על מקומו יבוא בשלום. הבנת, יהודה? אין ספק שכולנו מכירים בחשיבות השלום, על זה אין ויכוח. אז למה הוא לא בא? כי אנחנו שופטים שלא בצדק. עם יד על הלב, ניסית פעם להיכנס לראש של אשתך, ניסית לחשוב במקומה, ניסית להסתכל על המריבות שלכם מתוך הבית שהיא גדלה בו, מתוך האישיות הייחודית שהשם נתן לה, מתוך הרגשות שהיא מביאה אל החיים שלכם. ברור שלא, שהרי אם היית נוהג כך, אין לי ספק שהיית מצדיק אותה. ומאיפה הביטחון הזה, אהרון? שאל אותי יהודה? ממך עניתי לו. אתה עצמך, את עצמך מבין? את עצמך אתה מצדיק? חשבת פעם למה? כי אתה שופט את עצמך לאור כל המטען הרגשי שהצטבר בך. כשאנחנו שופטים עם משקפיים כאלה, תמיד נצדיק את עצמנו, ואפילו אם לא, תמיד בגלל זה נמצא דרך לדרוש נסיבות מקלות. קרא לך, יהודה, שרצית להתגרש מעצמך. נכון שלא? שאלת את עצמך למה? הרי לא תמיד אתה ועצמך מסתדרים. אז איך זה שתמיד בסוף אתם משלימים ולא מתגרשים? בדיוק בגלל זה. בגלל שאתה שופט את עצמך לאור נסיבות חייך. לכן, אם תתנהג כך גם כלפי אשתך, ותיכנס לראש שלה, ומשם תסתכל על הוויכוח, תגלה שזה לא מגיע ממקום רע. פתאום תגלה שזה בגלל שהיא מרגישה מסכנה, והיא לא מבינה למה אתה עוזר לכל המסכנים חוץ ממנה. אתה יודע מה, אהרון? אתה צודק, אמר לי יהודה. אתה אומנם לא מכיר את אשתי, אבל היא באמת מגיעה מבית שלא ספר אותה, ותמיד כשאנחנו רבים, היא אומרת לי את אותם מילים שאתה אמרת לי. אז למה באמת אנחנו לא חיים ככה? למה אנחנו לא באמת מצליחים להיכנס לראש של השני? למה כל כך קשה לי להסתכל על הוויכוח מתוך הראש של אשתי? עכשיו שאתה אומר לי את זה, זה נשמע כל כך הגיוני, אהרון. אז איך זה קורה שאנחנו מאבדים את זה דווקא כשצריך? זה בגלל המשך הפסוק, אמרתי לו. עכשיו אתה מבין למה כדי לשפוט בצדק משה אוסר עלינו ליטול שוחד? בדיוק בגלל זה. כי יש קשר הדוק בין צדק לשוחד. כדי לשפוט בצדק, מלמד משה, צריך לחשוב מתוך הראש של השני. וכדי שזה יקרה, אנחנו צריכים לצאת מהאנוכיות המשחדת שלנו. למה היא משחדת? כי אנחנו הרי יודעים שאם נחשוב מתוך הראש של השני, הוא יצא צודק.
ואם הוא יצא צודק, אנחנו נצא לא צודקים. ואם אנחנו נצא לא צודקים, נצטרך להשתנות. להשתנות זה קשה. לכן, בגלל שאנחנו משוחדים, אנחנו שופטים את הזולת מתוך העולם שלנו, ולא מתוך העולם שלו, ואז אין משפט צדק. וכשאין צדק, יהודה, איך יהיה שלום? זה יפה, אמר לי יהודה, אבל זה לא בעצם להיות פראייר, שרק אני אכנס לראש שלה, ומה איתה? למה שהיא לא תיכנס לראש שלי? זה בגללך, אמרתי לו. אתה זה שהחלטת שאתה מקדיש את חייך כדי לעזור למסכנים, לא? אתה בחרת להיות פראייר, ואם זו הבחירה שלך, למה אתה נסוג ממנה כשהמסכנה זו אשתך? בשבילה לא שווה לך להיות פראייר? עכשיו חברים, אתם מבינים איך מצאתי זמן ליהודה למרות שלא היה לי? כי נכנסתי לראש שלו וחשבתי מהצד שלו. אם אני הייתי זקוק לעזרה, הייתי מוצא זמן בשבילי? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.